מחירי הדיור, שלא רק שהעלייה נבלמת, ולא רק שירידה, זה בטוח לא, ואין התמתנות ואין שום דבר, יש רק עוד עלייה ועוד עלייה, גם המדד שמזנק ב-0.7, הדירות התייקרו בסך הכל ב-13% השנה, ואף אחד, אף אחד לא מבטיח שזה לא הולך להימשך גם בחודשים הקרובים. ראול סרוגו הוא נשיא התאחדות הקבלנים בוני הארץ, ואוהד דנוס הוא יושב ראש לשכת שמאי המקרקעין לשעבר, שלום לכם. בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. טוב, אוהד דנוס, נתחיל איתך. הפתעה זה לא מבחינתך. האמת שזה די מפתיע. אני חייב לומר שמה שקרה בעצם זה שברגע שהעלו את מס הרכישה למשקיעים בחודש נובמבר, אז הרבה מאוד אנשים הקדימו רכישות וביצעו אותם עד לסוף נובמבר, והייתה איזושהי מחשבה שאולי השוק ייעצר, אבל בפועל כנראה שהציבור ראה בהעלאה הזאת איזשהו צד של פאניקה, שכנראה לא מלווה בעוד צעדים משלימים שאמורים להפחית את מחירי הדיור, ופשוט התעלם ממנו. אתה רואה עלייה גם בכמות העסקאות, גם בנטילת המשכנתאות, גם במחירים. זאת אומרת, אנשים משלמים, קונים יותר, משלמים יותר, לוקחים הלוואות יותר גדולות, וגם משלמים יותר פר דירה. וזה בהחלט מפתיע, וזו הפתעה רעה, בייחוד נוכח מה שאנחנו שומעים שקורה ומה שיקרה בהמשך. כן, נוכח מה ש... אותנו זה ממש לא הפתיע. כן, אותכם זה ממש לא הפתיע, ראול. התראיתי על זה מראש, מכיוון שהמשקיעים, ואני חוזר על זה, הם לא פקטור בענף הבנייה. הם קונים דירות והם מוכרים דירות, ומה שקרה... זה שהם קנו פחות דירות אחרי עלת מס הרכישה, אבל גם לא מכרו דירות יד השנייה שלהם, ולכן מחירי דירות יד שנייה עלו. ולכן הצד הזה צד רע, אף פעם לא מעלים מיסים ומצפים לירידת מחירים. זה לא עובד, צפינו את זה מראש, התרעתי על זה מראש, כן. וחבל שזה קרה. טוב, חבל שזה קרה, אבל זה גם ימשיך לקרות, לא דנוס, כי תראה, דיברו גם שרת הפנים הילד שקד, וגם שר השיכון והדיור זאב אלקין על התוכנית שלהם, וגם כמובן שר האוצר, אבל בסופו של דבר אף אחד לא מטפל באמת בהיצה. תראי, זה נכון. אני רוצה לומר, את ציינת שמות של מספר שרים, הילד שקד היא דווקא נקודת אור, היא גם העריכה את תמ"א 38 עכשיו בשנה נוספת, היא גם מנסה לטפל בעוד נושאים שקשורים... אבל יכול להיות שלא נותנים לה מספיק, גם אם אנחנו נניח... היא גם התנגדה אגב להעלאת מס הרכישה למשקיעים, אנחנו נמצאים במצב שהממשלה באמת באמת עובדת עצות, נראה לי שהשיטה הזאת של צעדים מוגבלים ממטרת הרסן, כמו שניסו ליישם בקורונה, בשוק הנדלן היא פשוט לא עובדת, היא פשוט לא עובדת. הפתרון הוא הגדלת... כן, הפתרון הוא הגדלת ההיצה, אין לנו ספק בעניין הזה, וגם הממשלה הזאת נופלת לכל בור אפשרי בשוק הדיור, מכיוון ש... מה שתי הטעויות המרכזיות שלה? הדבר הראשון זה מחירי הקרקע. הממשלה גורמת לכך שמחירי הקרקע עולים ועולים כל הזמן, כי היא משתמשת בשיטה של המרבה למחיר במכרזים, מייצרת תחרות, משחררת קרקע בחסר, על כל מכרז יש עשרות של קבלנים שהם מתנפלים עליהם, ולכן המחירים עולים. אי אפשר בעידן שמחירי הקרקע עולים להוריד מחירי דירות. זה דבר ראשון. דבר שני, ולצערי הרב, הבעיה עדיין לפנינו. ההשפעה של אוקראינה עדיין לא באה לידי ביטוי. עליות הבנייה עולות בעשרות אחוזים. אני חוזר, בעשרות אחוזים. זה מטורף מה שקורה בנושא הזה, שלא לדבר על הצעירה בהספקות, עוד מעט ידוממו את המנועים של הטרקטורים והמסעיות, כי אין את התוסף של ההוריה, שהוא הכרחי להוסיף אותו לסולר, ועוד מעט הם יעמדו, לא יעשו שום דבר. בקיצור, אנחנו הולכים לראות עלייה, את המשך המגמה הזאת, עלייה משמעותית, לא בלימה, בטח לא ירידה, ולא משהו מהסוג הזה. אני אומר שאם הממשלה... גם עלייה וגם צריך להבין... רגע, שנייה, ניתן לראול לסיים, ואז אני עוברת עליך, דנוס. כן, אני אומר, אם הממשלה לא תתעשת, ותנקוט היום בצעדים בלתי קונבנציונליים. פעם נאמר על זה בהקשר של סדרת טלוויזיה על התקפה בסוריה של הנשיא האמריקאי. צריכים פה לנקוט בצעד לא פרופורציונלי, כן. על מנת לפתור את המשבר. הדבר הראשון צריך לעשות זה להקפיא את מחירי הקרקע. הדבר השני שצריך לעשות זה לשחרר כמה שיותר קרקעות, כולל קרקע לא מתוכננת. כן. אם אנחנו לא נבנה כאן 100,000 דירות בשנה,
כולל שחרור של אמר דנוס לגבי התחדשות עירונית עם הנושא של התמה, אם אנחנו לא נבנה כאן 100,000 דירות בשנה, לא נראה עצירת מחירים. בנוסף, שזאת הייתה הבטחה מאוד בולטת של מפלגת השלטון. כן, אוהד דנוס. יש לנו כאן בעיה של אשראי. הבנקים נמצאים על סף המגבלה שלהם, ולכן המדינה חייבת להגדיל את האשראי לבנקים. שזה עוד נקודה. כן, אוהד דנוס. אני חושב שצריך לקחת בחשבון שהעיכוב בעלויות הבנייה ועיכוב בבנייה עקב מחסור בחומרי בנייה שאנחנו צפויים לראות, זה פקטור מאוד חשוב. לא דיברנו עוד על העלייה שצפויה גם גל ראשון מאוקראינה, גל שני מרוסיה, בהמשך אחרי שהקרבות ישכחו. אנחנו נמצאים במצב לא טוב בשוק הדיור, והמחירים צפויים להמשיך לעלות, ואני מצטרף לקריאה של ראול, אני חושב שבהחלט הגיע הזמן שהמדינה תפשיל שרבולים ותעשה צעדים דרסטיים, כי עד היום הנושא הזה, איך אומרים, לא מטופל כל כך. כן, צעד לא קונבנציונלי, זה הדבר היחיד שהציל אותנו בערך, וסיפור ההגרלות או הנפתחות ביום ראשון, זה אפילו לא פלסטר, לא? כן, זה לא פלסטר, אבל זה טוב, זה טוב לקנות דירות בהנחות, בטח למחוסרי דיור, צריך לקחת בחשבון אבל שבגלל שהמדינה חזרה לספסר בקרקעות, זה אומר שהיזמים ישלמו יותר, ומן הסתם יגלגלו חלק מההנחות על אלה שקונים את הדירות. אלה לא היו מחירי מחיר למשתכן שראינו לפני כמה שנים. בדיוק, למי שימכרו בשוק החופשי, ימכרו במחירים גבוהים יותר, וזה עוד פעם עליות מחירים, ועוד פעם הציבור הישראלי. הפטנטים האלה מתדלקים את שוק הדיור, צריך להפסיק עם זה, לא צריך פטנטים, צריך מה שצריך לעשות, זה לבנות, כמו שאמרתי, בכמויות גדולות. עם הגרלות לא ננצח. ראול סרוגו ואוהד דנוס, קיבלנו בעיקר בשורות פסימיות, אלא אם כן מישהו בממשלה, כמו שאתה אומר, יתעשת, תודה רבה לכם. חג שמח. חג שמח.